מעורר השראה. מה עם החופמי אלכסנדרי האלה של אילת, הבהירים שמקננים אצלנו? אדורה, מה אתה אומר? משכו לי את העין גם. נבדוק את זה יום אחד. תודה, אדורה. שי רוטיץ הוא סטודנט לדוקטורנט במחלקה לאקולוגיה, אבולוציה והתנהגות באוניברסיטה העברית, במעבדה לאקולוגיה של תנועה, לאקולוגיה של התנועה בהנחיית רן נתן. שי עושה דוקטורט על הבנת דפוסי התנועה והכשירות פיטנס בחסידות לבנות. בוגר תואר שני במחלקה לזואולוגיה של אוניברסיטת תל אביב, בהנחיית תמר דיין ונוגה קרונפלד שור, מחקר על מכרסמים מדברים והפרעות של תאורה מלאכותית. הנושא אותו יציג שי הוא אסטרטגיית הנדידה של חסידות צעירות ובוגרות. אז בבקשה. תודה. טוב. אני הולך לספר לכם קצת על עבודת הדוקטורט שלי, קצת על הרעיון, קצת יותר על השיטות וקצת סיפורים נחמדים מעבודת השדה ותוצאות בסוף. מה שאני עובד עליו זה הבנה של כשירות בחסידה לבנה. וכשאני מדבר על כשירות בביולוגיה, כשירות או פיטנס, שומעים? אחת, אחת? כן. אוקיי. אז אני הולך לספר לכם קצת על הדוקטורט שלי, כשהדוקטורט עוסק בהבנת כשירות בחסידה לבנה. כשירות או פיטנס בביולוגיה, זה הדבר שבעצם הכי חשוב לאורגניזם. זה כמה אתה מעביר את הגנים שלך לדורות הבאים, והעבודה שלי מתמקדת בשני אספקטים חיוניים לפיטנס או לקשירות. אחד זה השרידות של הפרטים הצעירים. השני זה הצלחת רבייה בבוגרים. כשהיום, מפאת הזמן, אני אדבר רק על השרידות של הצעירים. והרעיון הוא לנסות להבין את השאלה המאתגרת הזאת על ידי שילוב של נתונים ברזולוציה גבוהה של התנועה וההתנהגות של הציפור עם נתונים סביבתיים. כשהיום בעצם השאלה הזאת נפתחת בפנינו עם ההתקדמות הטכנולוגית שמביאים איתה טכנולוגיות מעקב חדשות. זאת אומרת, היום אנחנו יכולים לעקוב אחרי ציפורים באופן שלא יכלנו לעשות בעבר, והכוונה באופן שלא יכלנו לעשות בעבר היא כשהמשדרים שלנו הולכים ונעים יותר ויותר קטנים, ואז אנחנו יכולים לעקוב אחרי מינים שלא יכלנו לעקוב אחריהם בעבר, או במקרה שלי של חסידה לבנה, שזה עוף גדול שהיה ניתן לעקוב אחריו מבחינה טכנולוגית כבר לפני 15 שנה, המשדרים הופכים להיות יותר ויותר משוכללים, אז אנחנו יכולים לקבל מידע הרבה יותר מגוון וברזולוציה הרבה יותר גבוהה. אם פעם היינו יכולים, כשהתחלנו את המחקר, היינו יכולים לקבל נתון פעם בשבוע, או פעמיים בשבוע, ואחרי זה 10 פעמים ביום, היום אנחנו יכולים לקבל כבר נתונים של פעם בשנייה, כשכל המכשירים שלנו הם כבר סולאריים, אז הם יכולים לעבוד ממש מספר שנים. אז השאלה שאני מתמקד בה בשיחה הזאת, זה הבנה של השרידות בפרטים הצעירים, השרידות בשנה הראשונה. ושרידות בשנה הראשונה היא נמוכה, וזו תופעה נרחבת בכל עולם החי, בין השאר גם בציפורים. בחסידות שלי לדוגמה, 30% מהפרטים הצעירים לא יצליחו לסיים את השנה הראשונה לחיים שלהם, לעומת אחוזי שרידות של 85% בבוגרים. וזה לא ייחודי רק לחסידות, או לצורך העניין, אל תחשדו שאני הורג אותם עם המשדרים, כי הנתונים האלה התקבלו גם ממחקרים של טבעות, וגם התקבלו במינים אחרים, בהרבה מינים של דורסים, באווזי שלג, ונראה שהחצים מצביעים לכיוון הנדידה. התמותה בנדידה היא בשיעורים הרבה יותר גבוהים לעומת חריפה ורבייה, והפרטים שנפגעים ממנה במיוחד זה הפרטים הצעירים. אז קצת על החסידות הלבנות, זה חלק מהמסלולים שאגרנו במהלך שלוש שנות המחקר. יש פה כמה פרטים שכולם יצוצו ויהפכו להיות חשובים בהמשך השיחה. אחד זה שרוב החסידות, אנחנו עבדנו באזורים בגרמניה, רוב החסידות נודדות מאירופה לאפריקה בנתיב המזרחי, מעלינו, מעל ירדן.
בנדידת הסתיו הם עושים את המרחק הזה מגרמניה עד לעצירה הראשונה באזור הסהל במרכז אפריקה, סודן, צ'אד, בערך ב-17 יום, כמעט בלי שום עצירות, 300 קילומטר ביום. עוד דבר שמאוד חשוב זה שהם נודדים בלהקות מעורבות של צעירים ובוגרים. חוקר בשם צ'רנסטוב עשה לפני כ-15 שנה ניסוי, הוא הפריד את הצעירים מהבוגרים, וזה לא עובד. לא מצליחים להשלים את הנדידה, הצעירים עפו בכיוון כללי דרומה, ואף אחת מהם לא הגיעה לאפריקה, חוץ מאחת שכנראה רימתה. היה לה מיקום אחד מנמל פה באיטליה, אחרי זה קצת שקט, ועוד מיקום מנמל בתוניסיה, אבל זה היה הפרט היחיד, כל הפרטים שהוא משדר לא הצליחו לנדוד בלי הבוגרים. חסידות הם טורף אופורטוניסט, שניזון בעיקר מחרקים וחולייתנים, ובשנים האחרונות יודע גם לנצל אתרי השפעה. וקצת נתונים מהמשדרים שלנו, מה שאתם רואים כרגע זה 10 קילומטר של נדידת סתיו מעל רומניה, בנתונים שלנו מרזולוציה של 1 הרץ פעם בשנייה. מה שאנחנו יכולים בעצם לראות זה איך החסידות עפות, הן עולות בטרמיקה, גולשות לטרמיקה הבאה, עולות בטרמיקה, גולשות לטרמיקה הבאה, וככה בעצם הן עושות את הנדידה עם מינימום הוצאה של אנרגיה, שבעצם 90-95% מהזמן הן במצב של דהייה ולא משתמשות בנפנוף בכנפיים, שהוא כמובן הרבה יותר מאומץ. שיטות העבודה. חסידות בוגרות, אנחנו עובדים בשלושה אתרים במזרח גרמניה, כי אנחנו צריכים לעבוד באתרי כינון, וגם כי המענק של המחקר הזה הוא מענק של שיתוף פעולה גרמניה-ישראל. אז החסידות הבוגרות אוהבות ללכת בשדות אחרי טרקטורים ולנצל את העבודות שלהם, וזה הסיכוי היחיד שלנו להגיע מספיק קרוב אליהם. אנחנו יושבים לא מעט שעות על הטרקטורים, ויורים עם הדבר הזה כאן אקדח רשת, יורים רשת ולוכדים את הבוגרים. הצעירים זה יותר פשוט, עולים לכינים בערך שבוע לפני הפריחה, ושם ממשדרים את הצעירים. כשהמשדרים שלנו זה משדרי GPS סולאריים, שאוספים נתוני מיקום ותאוצת גוף כל 5 דקות. אז מיקום זה ברור, לא צריך להסביר, אבל התאוצת גוף זה אלמנט מאוד מאוד חשוב במחקר שלנו, כי התאוצת גוף נותנת לנו 2 פרמטרים חשובים. אחד, התאוצת גוף היא אומדן להוצאה אנרגטית. תדמיינו שאתם הולכים עם מד תאוצת גוף עליכם כל היום, אם אתם רצים, יושבים, נחים, בסופו של דבר אפשר להבין מה הייתה תאוצת הגוף שלכם באותו יום, מדד שנקרא ODBA, Overall Dynamic Body Acceleration, או תאוצת גוף דינמית, ובהרבה שקפים בהרצאה הזאת אתם תראו ODBA, ODBA זה אומדן להוצאה אנרגטית, התחילו את זה מבני אדם, אחרי זה בדקו את זה בהרבה מינים של חיות וגם במינים של ציפורים, וזה נמצא כמדד, כאומדן תקף להוצאה אנרגטית. הדבר השני שמאפשרים לנו הנתוני תאוצת גוף, זה בגלל שלכל התנהגות יש דפוס שונה של תאוצת גוף, שזה גם דבר שקל להבין בצורה אינטואיטיבית. אנחנו רואים פה בעצם סיגנל של תאוצת גוף של התנהגויות שונות. אנחנו רואים 3 צבעים, כי אנחנו מודדים את התאוצת גוף ב3 צירים, ימין, שמאל, קדימה, אחורה, למעלה, למטה. תסתכלו על 3 התנהגויות שונות של חסידה. יש לנו פה תעופה בנפנוף, תעופה אקטיבית, גלישה ועמידה. ואתם יכולים לראות שהסיגנל מאוד מאוד שונה, דבר שמאפשר לנו לתרגם את נתוני תאוצת הגוף להתנהגות. שימו לב פה לעוד משהו. ה-ODBA, הערך של ההוצאה האנרגטית, ותראו כמה הוא שונה בין 3 ההתנהגויות השונות. אז בעצם אנחנו כבר יודעים לא רק איפה הציפור הייתה, אלא גם מה היא עשתה, ואיזשהו עומדן לכמה זה עלה לה. המשדר שולח לנו עדכוני מיקום באמצעות SMS, יש המון המון וריאציות של משדרים והמון אופציות, המשדרים שלנו שולחים לנו עדכון מיקום באמצעות SMS, 2 עדכונים ביום, עם 10 מיקומים ביום, אבל עיקר הדאטה, הדאטה היותר כבד, שזה תאוצת הגוף והנתונים ברזולוציה הרבה יותר גבוהה, בשבילו אנחנו צריכים להגיע עד 300 מטר מבעל החיים, מהציפור, בשביל להוריד את זה בקשר רדיו, מה שזה אומר, שבעצם אחרי שאנחנו ממשדרים, מתחיל מרדף אחרי הורדת הנתונים,
כאן אנחנו רואים הורדת נתונים בגרמניה, זה החלק היותר פשוט, כי הציפורים עדיין יחסית מקומיות סביב אתרי הכינון, אבל שמתחילה הנדידה, האתגר הזה מתחיל להיות יותר מעניין. קצת תמונות מהמרדף אחרי הורדת הנתונים. ציפורים שאנחנו מאבדים מגרמניה, אנחנו מחפשים מהאוויר. השותף שלי עושה מסע די מטורף, טוב, לא מטורף מהמסעות של הדורם, אבל מסע די רציני, מגרמניה עד טורקיה, אחרי הלהקות כל הזמן, כדי להוריד כמה שיותר נתונים, ואנחנו מחכים לחסידות בארץ, אנחנו מקבלים בתשע בערב אס-אמס, ויש לנו צ'אנס של לילה אחד, להתקרב ללהקה בלילה, בשביל להוריד את הנתונים. אבל 70% מהחסידות מתות, 70% מהחסידות הצעירות, סליחה, מתות בשנה הראשונה לחיים שלהם, הן מתות הרבה פעמים במקומות מאוד מאוד נידחים, ואנחנו צריכים להגיע אל המשדר, או יותר נכון, אנחנו צריכים שהמשדר יגיע אלינו, בעיקר כדי לקבל את כל הנתונים שיש עליו, וגם כדי להשתמש בו פעם שנייה. הדבר הזה הצליח הרבה מעבר למה שיכולתי לצפות, ונעשה על ידי בעצם מיילים לחברים של חברים של חברים, חוקרים, ארגוני סיוע לפליטים, מדריכי תיירים, כל מה שאתם יכולים להעלות בדעתכם, עם הרבה עזרה עם הקשרים שלו עד הצופה מהרטג. וכל משדר כזה שחזר, אתם יכולים לראות פה את רשימת המדינות שמהם חזרו אלינו משדרים. כל משדר כזה הוא סיפור די מעניין. כאן אנחנו רואים, זה הכל תמונות שצילמו אנשים שהלכו עבורנו, מצאו את המשדרים ושלחו אלינו חזרה תמונות מהמקום שבו הם מצאו את המשדרים. כאן יש לנו תמונות מהרמות של אתיופיה, כאן יש לנו משדר שהפך להיות אחד מהמכוניות משחק של ילד בדואי במצרים. כאן יש לנו חסידה שהפכה להיות סיעודית במרוקו, פרופסור מרבט נסע בשבילנו לכפר הנידח הזה, הגיע לשם, מצא את החסידה, אמרו לו שהדוד הלך למכור את המשדר בשוק, אבל למזלנו לא היו קונים, והוא חזר עם המשדר, והמשדר חזר אלינו. כאן זה משדר שחזר מסודן, הבן אדם שלנו הגיע למשדר כל פעם בלג של איחור, כי המשדר הזה הוא עבר למשטרה המקומית, אחרי זה למפקדה הצבאית, ובסוף רק בהתערבות של שגרירות לא ישראלית, הוא חזר אלינו. עוד קצת דוגמאות, צפון ניגריה, כאן הבחור הזה הגיע לכפר, אנשי הכפר, כמו שקורה במקרים לא מעטים, סירבו לשתף פעולה, הוא קיבץ אותם לאיזשהו שיעור צפרות, קצת על חשיבות של ציפורים, שמירת טבע, חשיבות של הציפורים לאקוסיסטמה, הוא אמר שתוך כדי השאלות והתשובות, האווירה התחממה, ואחד האנשים שידוע כצייד אמר שהציפור שהוא מחפש מתה, אבל הוא לא צד אותה ואין לו את המשדר. הבחור הזה ידע שרק בהתערבות, המנהיגים המקומיים, בעצם יש סיכוי לקבל חזרה את המשדר, ופה יש לנו בעצם את המופתי של האזור, שאחרי חקירה מאומצת שהתמקדה בעיקר בזה שלא ייגרם נזק לצייד המקומי מהמידע שיש על המשדר, הצלחנו לקבל חזרה את המשדר, רואים אותו כאן. ועוד דוגמה אחרונה שבסופה מוסר אסכל. אני בעצם יושב, אני רואה הרבה מיקומים מאותה נקודה, שלושה, ארבעה, חמישה ימים שהמיקום לא משתנה, אני מבין שהחסידה מתה. המיקום הזה הגיע ממאוריטניה, מאזור הסהרה, אזור מאוד מאוד נידח. בגוגל ארס יש אפשרות לבדוק קצת תמונות שאנשים מעלים מאותו מיקום. מהמיקום הזה היה בעיקר תמונות של רלי פריז דקר, מרוץ ג'יפים, אבל 5 קילומטר מאותו מיקום, הגיעה גם התמונה הזאת. קצת חיפושים באינטרנט גילו שזה מכרה זהב שעושה המון המון כסף בשנה ונקנה לפני 3 שנים על ידי חברה קנדית. רשמתי ליחסי ציבור של החברה הקנדית והייתי צריך להסביר להם, תשמעו, אני לא, זה רציני, אני לא עובד עליכם. יש משדר של חסידה 5 קילומטר ליד המכרה זהב שלכם ואולי אתם יכולים לעזור. הם אמרו לי, אל תדאג, יש לנו אקולוג של המכרה זהב, נעביר אליו את הבקשה שלך, ואחרי 12 שעות אני מקבל אימייל מדלברט, אקולוג המכרה זהב, שאומר לי, אל תדאג, אני עשיתי דוקטורט על ברווזי עץ באילינוי, אני יודע כמה חשובים המשדרים האלה, אני אנסה, ובאמת הוא יוצא לשטח ומוצא את המשדר. ומה שאנחנו רואים פה זה פשוט
את המקום שבו הוא מגיע ומוצא את המשדר, ומה שזה מלמד אותנו, זה שגם כשמוצאים את המשדר של החסידה המתה, הרבה פעמים לא באמת אפשר לדעת מה קרה. וזה מביא אותנו לשקף הבא, להתחלה של התוצאות, וזה ריכוז של הסיבות תמותה של כל החסידות מהמחקר שלי, חסידות צעירות בלבד. אז מה שאנחנו רואים פה זה בעצם איזושהי דוגמה לכל הסכנות והקשיים שעורבות לחסידות הצעירות בנדידה, כשיש פה גם כמה גורמי אדם שלוקחים חלק מכובד, יש צייד כמובן, יש התחשמלות, יש תשישות, אבל עדיין החלק הניכר של ההוגה הוא לא ידוע, כשהלא ידוע הוא לא ידוע עם כוכבית. אנחנו יודעים שהם לא התחשמלו, המיקומים נידחים מדי, והיום אפשר לראות את עמודי החשמל דרך תמונת לוויין. אנחנו יודעים שהם לא ניצודו, כי אחרי צייד בדרך כלל המשדר עושה את דרכו אל הכפר הקרוב. זאת אומרת שעדיין מרבית מהחסידות הצעירות, אנחנו לא יודעים לפענח רק ממציאת המשדר, מה קרה ולמה הם מתו. ומכאן הגענו לשאלת המחקר הראשונה שלנו. יש לנו בעצם את הבוגרים שעושים את זה נכון. שנודדים כמו שצריך ומראים שיעורי שרידות מאוד מאוד גבוהים. יש לנו את הצעירים, אז אמרנו בתור התחלה, ננסה להשוות בין הנדידה הראשונה בחיים, נדידת הסתיו, של הצעירים ושל הבוגרים, ונראה מה זה יעלה, והאם זה יכול להסביר לנו במשהו את השרידות הנמוכה של הצעירים. אז הלכנו וישבנו מספר גורמים שיכולות להיות להם השלכות לשרידות, ויכולות להיות להם הבדלים בין הצעירים והבוגרים. ומה שאנחנו רואים כאן זה שעות תעופה ביום, לא מצאנו הבדל. עצירות בעיניים, גם לא מצאנו הבדל. התנהגות על הקרקע, הבדל מאוד מאוד שולי שלא ניכנס אליו. עוד כל מיני גורמים, אבל ההבדל המרכזי ביותר היה בהתנהגות התעופה. וכשאני מדבר על התנהגות התעופה, אני מדבר כאן, אתם רואים את הגרף הזה, יש פה את תאוצת הגוף הדינמית, העומדן להוצאה האנרגטית, יש כאן את הבוגרים ואת הצעירים, ואנחנו רואים שהצעירים מוציאים הרבה הרבה יותר אנרגיה בתעופה. הם מתאמצים הרבה יותר בשביל העוף, בגלל שהם נעזרים הרבה יותר בתעופה היקרה יותר, התעופה של נפנוף כנפיים. על הקרקע אין הבדל במשך הזמן שמשקיעים בשחרור מזון, ואין הבדל בהוצאה האנרגטית על הקרקע. אז בעצם מזה אנחנו יכולים להגיד שהפרטים הצעירים מוצאים יותר אנרגיה באוויר ולא מפצים על זה בפעילות שחרור מזון יותר מוגברת, לא בפחות שעות תעופה, לא ביותר ימים בעצירות בעיניים, ככה שהמאזן אנרגיה שלהם הוא שלילי יותר והתעופה היא הרבה יותר מאומצת והרבה יותר קשה עבורם. כשצעיר ובוגר עפים ביחד באותה להקה, והיו לנו 16 מקרים כאלה, אנחנו רואים שוב שלמרות שתנאי הסביבה בעצם שווים לחלוטין, הצעיר מתאמץ הרבה יותר בתעופה והוא נגרר מאחורה. הוא נמצא רוב הזמן כ-30 מטר מאחורי הבוגר, והוא לא מצליח לעשות את כל 17 ימי התעופה עם אותו בוגר או עם אותה להקה. אחרי 2-3 ימים הם נפרדים, וזה תמיד הצעיר זה שנותר מאחור. והדפוס הזה בתוך אותה להקה מדגים לדעתנו, שני כוחות מנוגדים, קונפליקט בין שני כוחות שפועלים על חסידה צעירה בנדידה הראשונה בחייה. אחד, זה דחף מאוד חזק להישאר עם הלהקה המעורבת, כי ראינו כבר שלבד זה לא הולך. מצד שני, כישורי התעופה שלהם הם פחות טובים, ולכן הם מוציאים הרבה יותר מאמץ בתעופה, אבל הדבר הזה הוא לא נשאר קבוע לאורך כל הנדידה. מה שאנחנו רואים בגרף הזה, זה שיש שיפור. הציר כאן, עוד פעם ה-ODBA, מאמץ בתעופה. הציר הזה, המרחק המצטבר מתחילת הנדידה. אנחנו בנדידת הסתיו, הנקודה הזאת זה גרמניה, כאן יש לנו גם את קווי הרוחב. אנחנו רואים שלאורך נדידת הסתיו, מאמץ התעופה הולך ויורד. גם אצל הצעירים בכחול, וגם אצל הבוגרים בשחור. ולמה זה? בנדידת הסתיו אנחנו נודדים דרומה לאקלים חם יותר, יש לנו יותר טרמיקות ומאמץ התעופה הולך ויורד. אבל שימו לב שהוא לא יורד באותה צורה בין צעירים ובוגרים. בצעירים הירידה חדה יותר. ואי אפשר לשייך את זה
לטרמיקות שונות, כי הם עפים בדיוק באותו מסלול, אז מה שאנחנו חושבים זה שזה מרמז על למידה. הצעירים לומדים במהלך הנדידה לעוף בצורה יותר יעילה, כשמה הם בעצם לומדים? מה שאנחנו רואים פה זה שתי חסידות צעירות מ-2014, אתם רואים את הנתונים שלהם, שתי חסידות צעירות שנולדו בגולן, אנחנו רואים את המסלולים שלהם משתעשעות או לומדות לתפוס טרמיקות מעל מאגר בני ישראל של יד נוב ברמת הגולן, ומה שאנחנו בעצם חושבים שהחסידות הצעירות לומדות זה לתפוס טרמיקות בצורה יותר יעילה. אנחנו מגיעים לזה ממחקר של חבר שלי למעבדה, רועי הראל, שעובד בנשרים ומצא שרדיוס העלייה בטרמיקה, קצב העלייה בטרמיקה ובאופן כללי הניצול של היעילות של עלייה בטרמיקה הוא שונה בין פרטים צעירים ובוגרים. אז אם אתם שואלים אותנו מה החסידות שלנו למדו, אנחנו חושבים שהם למדו לתרמל, לעלות בטרמיקות ולנצל אותם בצורה יעילה יותר, וכנראה שהדבר הזה הוא מאוד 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 חשוב, בגלל שמי שלא לומד לתרמל, מי שלא לומד לנצל ביעילות או לעוף ביעילות, חשוף לתמותה גבוהה יותר. הלכנו וישבנו את הפרטים שלא שרדו, שמתו במהלך הנדידה או מיד עם ההגעה לאתרי החריפה, לעומת הפרטים ששרדו, שוב אנחנו רואים פה גרף של האומדן להוצאה האנרגטית בתעופה, ואנחנו רואים שהפרטים שלא שרדו הם אלו שמתאמצים יותר בתעופה. זאת אומרת שמאמץ תעופה הוא לא רק הבדל בין צעירים ובוגרים, אלא הוא גם כנראה גורם חשוב עם קשר משמעותי לשרידות של הפרטים הצעירים. אז עד עכשיו בעצם אנחנו יודעים שצעירים ובוגרים שונים במאמץ התעופה שלהם, והגורם הזה הוא כנראה חשוב לשרידות, אבל בואו נדבר קצת על חריפה, וכאן קרה לנו משהו מעניין, לא כל הצעירים שלנו נדדו לאפריקה. חלקם קיצרו בצורה מאוד מאוד משמעותית את מסלול הנדידה שלהם ונעצרו באירופה. וכאן אנחנו רואים שישה פרטים, כולם נדדו, אבל נדדו נדידות מאוד מאוד קצרות ופשוט נתקעו באירופה. מי היו אותם שישה פרטים שנתקעו באירופה? זה היו הפרטים המאוחרים. זה בעצם הפרטים שבקעו בערך שבועיים יותר מאוחר ויצאו לנדידה שבועיים יותר מאוחר, אבל מה שאולי מפתיע זה שהפרטים שנשארו באירופה הראו שרידות שנתית גבוהה יותר. אתם רואים שכל ששת הפרטים שנשארו לחרוף באירופה שרדו את אותה שנה, לעומת רק 30% מ-48 הפרטים שנודדים לאפריקה, וזה אותי אישית בהתחלה די הפתיע, כי זה נראה כאילו רוב הפרטים הולכים למקום שבסופו השרידות היא הנמוכה יותר. אבל אם בודקים קצת את הספרות, זה מפתיע קצת פחות. בשנים האחרונות תועדו יותר ויותר מינים, למעשה 22 מינים שמקצרים את מסלולי הנדידה שלהם ועוברים לחרוף במקומות צפוניים יותר. בשלושת המינים שאתם רואים כאן, ברחמים, בפלמינגו ובקפן, אפילו ראו ששיעורי השרידות של הפרטים שנשארים באירופה הם גבוהים יותר לעומת הפרטים שנודדים לאתרי החריפה המסורתיים באפריקה. ושאלת המחקר 2 שלנו היא למה? בשביל לענות עליה, אנחנו משווים בין התנהגות של פרטים באפריקה להתנהגות של פרטים באירופה, שיצאו כולם מאותה אוכלוסייה. ומה שאנחנו רואים זה שההבדל הבולט ביותר זה תנועה. מה שאנחנו רואים כאן זה תנועה בחודשי החריפה. שימו לב לפרטים האירופאים כמה שהם מקומיים, וזה התנועות של הפרטים שחורפים באפריקה. גם אם אנחנו מסתכלים בתוך אתר חריפה, כאן אנחנו רואים הרבה תנועות בין אתרי חריפה, אבל גם בתוך אתר חריפה התמונה היא אותה תמונה. בית הגידול באפריקה יותר גדול והתנועה יותר גדולה, ומה שיוצא מזה זה שהחסידות באפריקה מבלות פחות זמן בתעופה, ועל חשבון הזמן הזה הן נחות יותר. חיפוש מזון דרך אגב לא משתנה, וכאן אנחנו יכולים לראות שוב גרף של הוצאה אנרגטית. באירופה מוציאים הרבה פחות אנרגיה בתקופת החריפה מאשר באפריקה, והדבר הזה כנראה קשור לניצול בית גידול שונה. באירופה חסידות בילו בעיקר בשטחים חקלאיים, ובאפריקה בשטחים טבעיים, שטחי בר של סוואנה ובתא. כשאנחנו נכנסים עוד יותר לחקור מה קורה באמת באפריקה ואיך שורדים שם את החורף, אנחנו רואים שארבע משש החסידות האלה הסתמכו בשיא החורף, בצורה מאוד ניכרת על אתרי אשפה. כ-40% מזמן השחרור שלהם הם עשו באתרי אשפה,
נשארו לנו שתי חסידות שלא בילו באתרי השפעה, כאן חסידה בצפון טורקיה, וכאן החסידה הצפונית ביותר בבווריה, בדרום גרמניה, שהיא ויתרה על אתרי ההשפעה והלכה ישירות ליצרן, והפכה בעצם להיות חסידת הבית באחד הכפרים בדרום גרמניה. החסידה הטורקית נשארה יחסית טבעית באזורים חקלאים בטורקיה, ולעומתם החסידות באפריקה נמצאות באזורים הרבה יותר טבעיים ולא תועדו כלל באתרי השפעה. נסכם. ההבדל הבולט ביותר שמצאנו בין חסידות בוגרות וצעירות בנדידת הסתיו הוא מאמץ תעופה, ונראה שזה הבדל רלוונטי לשרידות הנמוכה של הצעירים. רוב החסידות הצעירות במחקר שלנו ובכלל נודדות לאפריקה, אבל חסידות מאוחרות שחרפו באירופה נהנו משרידות גבוהה יותר, ייתכן שבגלל ניצול מקורות מזון שקשורים לאדם. הממצאים האלה הם תואמים גם עלייה במספרים של חסידות שחורפות באירופה, במיוחד בספרד, ויכול להיות שאם ניקח אותם כמה צעדים יותר רחוק שאני נזהר מלקחת, אבל יכול להיות שאנחנו נראה השפעות ארוכות טווח על נדידה בחסידות לבנות ובמינים אופורטוניסטיים נוספים. אני רוצה להודות לכל האנשים שעזרו לי במחקר, למנחה שלי פרופסור נתן, לכל האנשים היקרים שרשומים בשקף הזה, ותודה לכם על ההקשבה.